שלום, אנחנו פותחים את הדיון שלנו, את הלימוד שלנו במסכת אבות, דווקא במשנה שאיננה נמצאת במסכת אבות, אלא במסכת סנהדרין. אבל כפי שכולם יודעים, כל אחד יודע את זה מהסידור, אם לא ממקומות אחרים, כשלומדים פרקי אבות בשבת אחר הצהריים, שיש בזה גם מנהגים שונים לפי המקורות השונים, פותחים לא במשנה הראשונה של המסכת, דהיינו משה קיבל סורה מסיני, אלא ממסכת המיובאת ממש במקום אחר, דהיינו מהפרק לפני האחרון, בפרק העשירי, במסכת סנהדרין. המשנה אומרת, כל ישראל יש להם חלק עולם הבא שנאמר, ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ, נצר מטעי מעשה ידי להתפאר. יפה, ואז המשנה ממשיכה ומפרטת בדיוק, מי לא מקבל חלק עולם הבא, אבל השאלה בכלל, מה זה שייך? לכאן, ובדקתי כל מיני מפרשים, וקצת, להם היה קצת קשה עם המנהג הזה, והרבה מקומות מוצאים שאומרים, ככה מנהג ותו לא, אבל אנחנו לא נסתפק בזה, בגלל שמאחורי כל מנהג, בין שמדובר במנהג שהוכתב מלמעלה, ועוד יותר אם מדובר במכתב שצמח מלמטה, יש היגיון, יש קונטקסט, יש מניע ויש סיבה. ולא נצטרך באמת לחפש הרבה עד שנמצא את המקור שלנו. מחזור ויטרי, הוא נמצא במחזור ויטרי בפירוש האשכנזי המפורסם, או שצריך להיות יותר מפורסם, שנמצא במחזור ויטרי סימן תף כף דלת. מדובר בפירוש שהתפתח מהלך הזמן, יש בו שכבות שונות, הוא נתחבר ונערך על ידי סב בשם רבי יעקב בן שמשון, שהיה תלמיד חבר של רשי, ונערך בסופו של דבר על ידי נכדו שנשא בדיוק אותו, את אותו השם. באותו פירוש אנחנו לומדים שהמנהג לומר, ללמוד, לקרוא, לדקלם את המשנה הזאת מסנהדרין בקשר ללימוד פרקי אבות, דווקא המקור הדברים בצרפת. וכך אנחנו קוראים, והן הנהיגו, זאת אומרת הקדמונים, הנהיגו להתחיל בה, כל ישראל יש להם חלק, כלפי שהתחלה יפה היא, זה צורה טובה לפתוח, כדי לפתוח בנקודה חיובית, אבל אז הוא ממשיך ומברר, הוא מסביר, וכדי להמשיך לב עמי הארץ, שלא יתייאשו מן התשובה ומן הגאולה, לומר שעבדה תקוותם מחמת קצת עבירה שבידם. ואז הוא ממשיך ואומר, אבל אין זו בבא במסכת הזו, זאת אומרת, זה לא שייך לפה, אלא תחילת פרק היא במסכת סנהדרין, כפי שאני אמרתי. כדי להמשיך לב עמי הארץ, שלא יתייאשו מן התשובה ומן הגאולה, לומר שעבדה תקוותם מחמת קצת עבירה שבידם. למה הכוונה? למה הוא מתכוון פה? למה הוא מתייחס פה? אז יש כמה וכמה אפשרויות. אפשרות אחת היא פשוטה, שאנשים לפעמים מסתובבים מסוכלים וחושבים שאין להם אפשרות לחזור בתשובה, ולכן פה המשנה קובעת שבאמת הדלת לתשובה פתוחה, ומי שמתאמץ הוא יוכל לזכות במקום בעולם הבא. אבל הדברים אינם, הם יותר מורכבים מזה. ממקורות אחרים, במיוחד מהעדות של רבי אברהם בן נתן הירחי, שהיה בן זמנו של רבי יעקב בן שמשון הנכד, אנחנו לומדים שהסיבה שהוסיפו את הפסקה הזאת הייתה שרצו לחזק ידי בעלי תשובה. באיזו בעלי תשובה מדובר? ומה זה לא יתיישו מן הגאולה, מן התשובה מגאולה שאנחנו מצאנו במחזור ויטרי? למה הכוונה? אז התשובה כנראה היא זאת. אנחנו מדברים פה על המאה ה-12 לספירה. מדובר בתשובה של מעשה הצלב. בתקופה של מעשה הצלב. תקופה שבה לא מעט יהודים, בין באונס, בין בתחילה ברצון, בין בפחד, לא משנה מה, מצאו את עצמם מוטבלים לנצרות ובצד הלא נכון של המתרס היהודי.
היו לא מעט שנים שבהן אפילו יהודים שהוטבלו לנצרות בעל כוחם לא יכלו, לא ירשו להם לחזור ליהדות, והיה סיכוי שיתייאשו, יתייאשו מהאפשרות לחזור הביתה. אפילו אלה שאולי פחדו והרימו יד ואמרו שהם מוכנים להיות מוטבלים בגלל שפחדו מהמוות ולא יכלו לקדש את השם כפי שכל כך הרבה יהודים אחרים קידשו שם שמיים במותם בתקופת מסע הצלב, אז אולי אלה גם רצו לחזור הביתה. ואנחנו נתקלים בלא מעט מקרים כאלה בתשובותיהם של רש"י ושאר בעלי התוספות, אבל המסע שלהם היה נורא נורא קשה. הוא היה נורא קשה גם מבחינת היציאה מהנצרות וגם מבחינת הכניסה חזרה לעם ישראל, גם חזרה לקהילה היהודית. היציאה מהכנסייה, בגלל שבתקופה הזאת הכנסייה מאוד מאוד החמירה והקשיחה את עמדתה בכל שקשור לתקיפותה של התבילה. ככל שהזמן עבר היה יותר ויותר קשה לשכנע את רשויות הכנסייה לתת ליהודים שהוטבלו לנצרות לחזור ליהדות, בגלל שהאמונה התפתחה אצלם שברגע שהמים האלה נגעו במצחו של היהודי הוא כבר נוצרי ואין מה לעשות, הוא נשאר נוצרי לכל החיים. זה דבר ראשון. ואלה אפילו שהספיקו לחזור הביתה או לברוח מהנצרות ולהגיע למקומות שלא הכירו אותם ואפשר היה להתחיל מחדש, היו כל מיני אפשרויות, כשהגיעו לקהילות היהודיות גם שם קבלת הפנים שחיכתה להם לא הייתה בדיוק סימפטית. אנחנו שומעים על כל מיני מקרים שבהם בני הקהילות, היהודים שבקהילות לא קיבלו בסבר פנים יפות את היהודים האלה. אפשר להבין אותם, מדובר ביהודים שנשארו יהודים, שלא נכנעו לכנסייה, שאולי קרוביהם היקרים ביותר והאהובים ביותר התאבדו או נרצחו או הרגו את כל בני משפחותיהם במהלך הפרעות שהתקיימו בתקופת הצלבנים וגם בין מסעי הצלב השונים. והנה חוזרים הביתה כל מיני חבר'ה שהצילו את הורם והם רוצים לחזור למקומם בתוך הקהילה, אפשר להבין אותם. אבל בכל זאת המנהיגים שבאותו הדור, מדובר ברש"י, רבינו תם וכל בעלי התוספות, גם בגרמניה וגם בצרפת, מאוד מאוד הקפידו כדי לסלול את דרכם של החוזרים בתשובה חזרה הביתה לתוך הקהילה היהודית, והעבירו כל מיני חרמים שאסור להזכיר לחוזרים בתשובה את עברם. הרי בכל זאת מדובר בעונת דברים, כנראה שלפעמים שצריך לחזק את הדברים בחרם זה יותר יעיל מאשר אפילו איסור מדורייתא של לא תונו איש את אחיו, אבל אוקיי, נעזוב את זה לרגע. ומוצאים כל מיני פסקי הלכה בכיוון הזה. מבחינת היהודים בעצמם החוזרים בתשובה, אני חושב שיש לנו פה בעצם עוד מחווה, זאת אומרת זה שמקדימים לפרקי אבות את הפסקה הזאת, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, הקדמת הפסקה הזאת יש בה עוד מחווה או מהווה עוד מחווה כלפי אותם חוזרים בתשובה. כי מה בעצם אומר רבי יעקב בן שמשון? הוא אומר, כדי להמשיך לב עמי הארץ שלא יתייאשו מן התשובה, עמי הארץ שנשארו בתוך הציבור שלא יתייאשו מהתשובה, לא רק של עצמם אלא של אלה שחזרו הביתה או שאולי נשארו בתוך הציבור בינתיים, בתוך העולם הנוצרי, ושהם יכולים באמת לחזור. ומן הגאולה, מה זאת אומרת מן הגאולה? או מהגאולה העתידה או מגאולתם האישית. אני יותר סבור שמדובר בגאולה העתידית בביאת המשיח, בגלל שצריך להבין, היהודים שחיו בימי הביניים, במיוחד בעולם הנוצרי, הרי מדובר באימות חזיתית בין שתי דתות בעלות שני חזונות שונים בנושא הגאולה. והנוצרים טענו שאם חיים בואו ומותו ולדעתם תחיותו של אותו האיש שהגאולה כבר הגיעה והיא רוחנית,
וממילא הם טענו שליהודים לא תהיה עוד גאולה. היהודים כבר עבר עליהם הכלח, אין להם עתיד, זה שהם ממשיכים להתקיים מהווה בעצם בעיה תיאולוגית לא פשוטה עבור העולם הנוצרי, וכנ"ל אנחנו מוצאים ואנחנו מוצאים שכל הזמן הטיפו ליהודים שהגאולה שלהם לא תהיה, והיהודים מצאו את עצמם חסרי אונים לממש את הגאולה של עצמם או להסתלק מהמקומות, והיה להם קשה להשיב, כי בסופו של דבר הם לא יכולים להחיש את העובדה שבאמת נמצאים בגלות, והגלות היוותה בעיה תיאולוגית אמונית קיומית עבור היהודים במהלך כל שנות הגאולה. אנחנו מוצאים את זה דווקא אפילו במקומות לגמרי לא צפויים. כולנו מכירים למשל את הפירוש הראשון של הפירוש הפותח של רשי לתנך, כשרשי אומר שכל הסיבה שיש לנו את ספר פרשית וגם החלק הראשון של ספר שמות, הרי מדובר בנרטיבים מרתקים, ולא, לא, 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 זה לא הסיבה היחידה שיש לנו כל החלק הזה של התורה, זה רק כדי לקבוע שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את העולם, הוא נתן את ישראל קודם לכנענים, ואחר כך העביר אותה ליהודים, ותו לא, זאת כל הסיבה. מאות בשנים אחר כך נמשכים המפרשים לתהות ולשאול, מה פתאום, הרי לומדים את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה, אבל השאלה היותר מעניינת היא, מה הביא את רש"י לקביעה כזאת קיצונית? והתשובה היא פשוטה, רש"י כתב לבני דורו, בני דורו היו עדים למלחמת עולם בין המעצמות הגדולות שבעולם המערבי, דהיינו המוסלמים ונוצרים. שניהם נלחמים על טריטוריה, על פיסת ארץ קטנה שלדת היהודים בכלל לא הייתה שייכת לא להם ולא להם, אלא לנו, אלא ליהודים. אבל הסתכלו היהודים וידעו מה קורה מרחוק, ולא יכלו לעשות שום דבר. אנחנו יכולים לתאר לעצמנו איזה פחד, איזו חרדה, איזה תסכול ואיזה ייאוש היו מנת חלקם של אותם יהודים. אז בא רש"י ואמר, חבר'ה, תעזרו בסבלנות, הזמן עוד יגיע, הארץ הזאת לא שייכת לא להם ולא להם. וכל הסיבה שיש לנו את החלק הראשון של התורה, זה רק כדי לקבוע את העובדה הזאת, את המציאות הזאת ואת האמונה הזאת. אבל אפשר לראות את המצוקה, את המועקה שגרמה להם הגלות לאור הניצחונות והתביעות והטענות של הנוצרים. כנ"ל לגבי המצב של היהודים בתקופת מעשי הצלב. אז באו חכמי אשכנז, באו חכמי צרפת, כנראה אני מתאר לעצמי גם בגרמניה, וטענו שהעבירו את המשנה הזאת ממסכת סנהדרין וצרפו אותה לתחילת מסכת אבות, וקבעו שכל פעם שלומדים את מסכת אבות, שדווקא פותחת בשרשרת המסורת, שגם היא מאשררת את אמינותה ואמיתותה של היהדות לעולם ועד, וקבעו שככה פותחים, כל ישראל יש להם חלק עולם הבא, גם אלה שנשארו נאמנים, גם אלה שחזרו בתשובה, וגם אלה שעוד יוולדו, ושלא יתייאשו לא מהתשובה במידה שחטאו, ולא מהגאולה שמשמשת ובאה ותגיע כשיעלה רצון מעת הקדוש ברוך הוא, ואז מצאו בזה נחמה והכניס אותם למצב שיוכלו ככה להמשיך ללמוד, להפנים וליישם את התכתיבים ואת העצות ואת ההנחיות ואת ההדרכות שנמצאות במסכת אבות. יש בתוספת הזאת, אם כן, הצהרת אמונה, לא רק פרזות, הצהרת אמונה בעת משבר
עבור קהילה מפוררת שעברה טלטלות רבות, ובכל זאת, למרות הטלטלות ולמרות האסונות ולמרות הניסיונות, היה מוכן לומר, לפתוח ולהאמין ולהפנים, כל ישראל יש להם חלק לעם הבא, ורק אחר כך אפשר היה לומר, משה קיבל תורה מסיני, ומסרה ליהושע וכו'. אנחנו נמשיך בשיעור הבא.